היי לכולם ותודה רבה שחזרתם לצפות בעוד סרטון בערוץ שלי. אני יודעת שלא צילמתי לכם מלא זמן, אבל אני כאן כדי לפצות על זה ובאמת ככה לחזור לקצב עם הסרטונים. אני חייבת להדגן שחזרתי מתאילנד ככה קצת חולה, אני גם התחלתי סמסטר ב' בלימודים, אז לא כל כך פשוט בשבילי לשבת לצלם, אבל מיד שאני מוצאת את הזמן אני באמת מתיישבת, כי זה הדבר שאני הכי אוהבת לעשות. אז היום אני הולכת להראות לכם הול התחדשויות מתאילנד, אני קניתי קצת בספורה ועוד קצת בשווקים, והפעם אני הולכת לעשות את זה ככה בצורה קצת שונה. אני גם אסביר לכם על כל מוצר וגם יעלה סרטון קטן כזה כאן לידי של איך אני מדגימה ומתאפרת ביחד עם המוצר. אני מאוד מאוד אהבתי את רוב הרכישות שלי, אני כמובן אספר לכם מה פחות אהבתי, ואם בא לכם לראות איך יצרתי את המראה המושלם הזה בעיניי ומה זה הצללית המטורפת הזאת, וגם לראות במה התחדשתי, אז פשוט תמשיכו לצפות. אז המוצר הראשון שהתחדשתי בו זו המסכה הזו של גלם גלו. אני רכשתי אותה מספורה בבנקוק. זה בעצם הדוגמית של המסכה הסגולה, שהפעולה שהיא עושה זה בעצם למצק ולמתוח את האור. בסרטון השתמשתי בה באזור הזה, כי משום מה הייתי בטוחה שהיא עוזרת לנגבוביות, אבל האמת שלא רשום שהיא עוזרת לנגבוביות, אבל היא כן צמצמה לי אותם, אז ככה שזה מפליא אותי. אבל מסכה מעולה, יש לה ריח מדהים, כשמניחים אותה על הפנים היא נהיית בצבע כסוף כזה, פה באריזה היא לבנה. וכן, לקחתי את זה ככה בדרך לקופה, זה, אני לא זוכרת מחירים, אבל כן, זה לא עלה הרבה כי זה דוגמית, זה המכל הקטן. וכן, אני חושבת שאני אקנה את הגדול, כי אני ממש ממש אוהבת את מה שזה עשה לפנים שלי. אני מקווה שאתם יכולות לראות את זה בסרטון. המוצר הבא שהשתמשתי בו בסרטון זה המוצר הזה של חברת פרסלי, ויש לנו כאן את הסרום הוורוד המושלם והמהמם שמוכר לכולכם בטח מהאינסטגרם. וכן, אני השתמשתי בו היום כפריימר. התלבטתי בין הזהב הלבן לבינו, והמוכרת בספורה המליצה לי לקחת אותו לאור שומני כמו שלי, והאמת שהוא פריימר מעולה, הוא משאיר את האור דביק ומוכן למייקאפ ולספוג כל דבר שתשימו מעליו, והוא נראה מהמם על האור ויש לו ריח מושלם, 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 מושלם. בגזרת הקונסילרים השתמשתי בקונסילר הזה של Wet n' Wild לכיסוי כהויות, האמת שהוא לא מתאילנד, אני הזמנתי אותו מביוטי ג'וינט, פשוט לא יצא לי עדיין להציג אותו בערוץ. וכן, אני מאוד מאוד אוהבת אותו, במיוחד לכיסוי כהויות. האמת שלקחתי אותו בגוון קצת קטמטם, זה Light Medium Beige. וכן, הוא ממש ממש מעולה, אני מסתירה איתו כהויות, פיצונים, כל מה שצריך להסתיר. והוא לא יקר בכלל, זה מה שאני אוהבת ב-Wet n' Wild, הם פשוט מוצרים מעולים במחירים סופר נגישים. אני עוברת למייקאפים, ובגזרת המייקאפים השתמשתי בשני מייקאפים שהרבבתי יחד, האחד הוא של נארס, שלי במספר 3 מדיום, ושל ג'ורג'יו ארמני שהמון המון זמן רציתי לנסות אותו, הוא במספר 6.25, את זה רכשתי בדיוטי פרי, את זה רכשתי בספורה, שילבתי בין שניהם, הם התאימו לי יופי כשהייתי בתאילנד והייתי שזופה, אבל מאז שחזרתי לפה עוד פעם השיזוף קצת ירד. בכל אופן, אני בונה עליהם ממש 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 לקיץ, אהבתי ממש את הפורמולה, זה לבד פשוט מהמם, זה קצת פותח את הפורמולה שלו, פשוט מדהים, הוא קצת יותר נוזלי וקצת יותר לומינוס כזה, גם קוראים לו לומינוס סילק, אז הגיוני, כן. אז הוא קצת יותר זוהר וכן, זה יותר לאור ככה שומני. אני מאוד מאוד אוהבת את שני המייקאפים האלה. דרך אגב, שתבינו, לא הוצאתי את הקופסאות עד עכשיו כדי לשבת ולצלם סרטון, וסוף סוף אני יכולה להכניס את כל המוצרים האלה לשידת איפור שלי ולהתחיל להתאפר איתם יותר, כי באמת רק התנסיתי בהם עד כה, אבל לא רציתי לפתוח כדי שאני אוכל לשבת לצלם וזה יהיה אותנטי והכל. לפני שאני ממשיכה עם הסרטון הקצר שעשיתי לכם לאיך אני מדגימה את האיפור, אני רוצה להראות לכם שרכשתי עוד שני מייקאפים. אז האחד זה המייקאפ של מייבלין, זה הסופר סטי 24 hours full coverage foundation, אמת אמת אמת, נשאר מלא זמן, סופר עמיד, אממה, קניתי אותו כשהייתי לא שזופה בכלל, עשו בגוון 10, והוא ממש ממש לא בצבע שלי עכשיו. אני כן משתמשת בו לערבובים פה ושם, אם אני צריכה להבהיר למשל מייקאפים כהים כמו ארמני או הנארס, אחלה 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 של כיסוי, מייקאפ מט, אבל עם זאת הוא לא משאיר את האור יבש כזה, כמו שמט בדרך כלל עושה. מדהים, מייקאפ מדהים. קניתי אותו אגב באתר הפולני ולא בתאילנד. המייקאפ הבא זה מייקאפ של סופר פאם, של חברת מילוקה, חברה חדשה שנכנסה אלינו. תכף תראו שאני משתמשת גם בקונסילר שלהם. מאוד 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 אהבתי את המייקאפ הזה, אתם יכולים לראות שאני משתמשת בו ככה ליום יום. ממש ממש אהבתי, הכיסוי מדהים, עמידות גבוהה, קצת דביק על הפנים, אבל לא משהו שפודרה טובה לא יכולה לסדר.
ממש ממש אהבתי, ממש. אני בגוון 35, שוב, אתם תראו אצלי את כל הטייפקאסט של גוונים במייקאפ, כי אני לפעמים שזופה, לפעמים בהירה, זה הגוון השזוף שלי, 35, כן? ויכול להיות שכשאני אתבהר אני אקנה גם את הבהיר שלו. אז לקונסילרים השתמשתי בשני קונסילרים חדשים, האחד זה הקונסילר הזה של מילוקה, והקונסילר הזה של מייקאפ רבולושן. אז את הקונסילר הזה של מילוקה, שהוא פיצי פיצי פיצי, אין לי מושג למה לעשות אותו בגודל כזה קטן, הנחתי קצת יותר קרוב לאזור הזה, כי הוא כאילו צהוב בהיר, והקונסילר של מייקאפ רבולושן הוא ממש ממש בהיר. שדרך אגב הוא מאוד מאוד מזכיר לי את הקונסילר של טארט, במיוחד במברשת הרחבה הזאת ובכיסוי הגבוה. אז כן, אז יש לי את המייקאפ רבולושן, במספר C2 שהוא מעולה להערות לגוון אור כמו שלי, ואת זה מאוד מאוד אהבתי, אני משתמשת בו על בסיס יומיומי ביחד עם המייקאפ של מילוקה, שילוב מנצח. המוצר הבא והכל כך יפה ומרגש שלי זה המוצר הזה, זה הג'לי, האיילייטר הסופר מושלם הזה, סליימי, איך שלא תרצו לקרוא לזה, זה פשוט הדבר הכי יפה שיצא לי לראות, מקווה שאני אוכל להראות לכם שהוא סליימי כזה. וואו, פשוט באמת מוצר מדהים, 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 מדהים. צריך לשים ממנו ממש נגיעה כי הוא סופר פיגמנטי. באמת, אני חייבת להראות לכם את הפיגמנט שלו, זה וואו אחד גדול. והוא מתקבע נורא מהר, אז צריך לעבוד איתו מהר. וואו, הוא פשוט הדבר הכי מושלם שיצא לי להתקל בו. לא קניתי אותו בספורה, לא היה את זה. אז הזמנתי אותו לארץ מאתר רשמי וזה הגיע כשהגעתי מתאילנד. פשוט מהמם, באמת. עכשיו תראו. לגמרי יש לו ברק משלו, לא משהו שצריך כאילו לעבור עליו עם עוד שימר, אבל אתם יודעות, היה לי עוד מלא שימרים להתנסות בהם, אז הייתי חייבת, כן? אז השימר הראשון זה השימר הזה של פנטי ביוטי של ריאנה, ואני לקחתי בגוון מין מני והסטל בייבי. אני יודעת שזה גוון מדיום, יש לו אחלה של שימר, אני יותר אוהבת את הצד הזה מהצד הזה כי הוא ממש ממש יומיומי. אני בהחלט משתמשת בו ליום יום, אבל שוב, אני הרבה יותר מעדיפה שימרים שהם זוהרים, כמו הדבר המהמם הזה, כן? וכשחזרתי לארץ, חיכתה לי כאן חבילה מהממת מגילתי, וקיבלתי את הדבר הזה של אופרה, את שלושת השימרים, שאני בטוחה שראיתם אותם כבר אצל כל היוטיובריות. אז יש לנו כאן את הרודאו דרייב, את הבליספול ואת הפילו טוק, שזה בעצם הגוון החדש, גוון סופר יפה. אין לי הרבה מה להוסיף על השימרים של אופרה, כאילו זה פיגמנט חמתי ומושלם, לא משהו שמישהו יכול להתחרות איתו, באמת. זה, יש להם את הרמה הכי גבוהה של השימרים שיצא לי להכיר, ממש ככה. השימר של טומבר אולי היחיד שמצליח להזכיר לי אותם בפורמולה, וכן, אחלה של גוונים, ממש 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 אהב. דרך אגב, זה בגודל מוקטן, אז ככה מי שרוצה באמת להתנסות בצבעים, זה אחלה של פתרון. וכמו שאתם באמת רואים בסרטון, זה נתן לי הרבה יותר גלו מאשר הגלו שריאנה נתן לי, אבל שוב, זה נורא נורא תלוי לאן אני הולכת. אם אני עושה סרטון, אני רוצה שההיילייטר שלי נורא נורא יזהר, ושהמצלמה תתפוס אותו, אבל אם אני הולכת ביום יום, אז פחות, כאילו, אולי ערב אולי כן, אבל פחות ביום יום. לגבי הפודרה, השתמשתי בפודרה הזאת, שזאת ה-Fit Me של מייבלין, שלי בגוון 10. מאוד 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 אהבתי את הפודרה הזאת, מהשנייה שקניתי אותה בתאילנד, בסופר פאם שלהם. השתמשתי בה בלי הפסקה, כל הטיול, היא באמת קיבעה לי את האיפור. בתאילנד, למי שלא יודע, לחות מטורפת, חם ברמות, וזה באמת באמת עזר לי לשמור על עמידות האיפור, כמובן בתוספת של ספרי מקבע ו עוד כל מיני דברים עמידים. כל פעם שרציתי להזמין אותה הייתה חסרה במלאי, היה תמיד הגרסה הגולה ולא הייתה מרובעת, ואותה רציתי לנסות, אז אני לא יודעת אם היא חזרה למלאי, אני כל כך שמחה שיש לי אותה, ואני אנסה למצוא לכם קישור ולהשאיר לכם למטה בתיבת המידע. אז לגבות שלי השתמשתי במוצר הזה של Benefit, זה ה-3D Brow Tones, וזה בעצם מסקרה לגבות, כן, עם טיפונת צבע, אף פעם לא יצא לי לנסות דבר כזה, זה במספר 4 אגב, וכן, התנסיתי, אני לא יכולה להגיד שהתרשמתי יותר מדי, אני די בטוחה שלא הבנתי איך משתמשים בדבר הזה, כי לא ממש יוצא לי חומר, אבל אני מנסה, יש לי עוד קצת זמן ככה להתנסות בזה, פחות, אני יותר אוהבת ג'ל של קוף מקבע, כי אני גם ככה משתמשת בג'ל של אנסטסיה, אבל אני אתן לזה עוד כמה צ'אנסים ונראה, אולי אני עושה משהו לא נכון, כי אני שומעת מלא המלצות על המוצר הזה, ורק לי משום הזה, אני אבדוק את זה. כבסיס לצלליות שלי השתמשתי בבסיס הזה של Too Faced, שקניתי אותו בספורה, וזה בעצם רשום על זה שזה אנטי קריס איי שדו פריימר.
עדיין לא יצא לי להתנסות בזה, בסרטון זאת הייתה פעם ראשונה, כרגע הכל נראה מושלם מבחינת הצלליות בעיניי, אז אני לא יכולה להגיד שזה לא עבד, אבל כמובן שצריך לבחון את זה לאורך זמן, ואני בהחלט יעדכן אתכם. נורא התלבטתי אם לקחת את הפריימר לצלליות של Urban Decay או את זה, לבסוף הלכתי על זה כי פשוט הפריימר של Urban Decay מגיע בצבעים, ולא מצאתי את הצבע שלי, אז כן, אני קניתי את זה. ואני מקווה שהוא יעשה את העבודה, כי הוא נראה ממש ממש מבטיח. אני אעדכן. טוב, אז לכל הסיפור שקורה לי בעיניים, הפשוט מהמם הזה בעיניי, באמת ממש ממש אהבתי את הלוק שיצא לי, השתמשתי בפלטה הזו, שזו הסאב-קולצ'ר של אנסטסיה בברלי הילס, החיקוי. כן, ואני אסביר. תראו, יש לי את החיקוי של המודר רנסנס, עשיתי עליה פעם סרטון, הפיגמנט היה זהה, מאוד מאוד אהבתי, כאילו... בצלליות שהן מבקה, אני לא חושבת שיש מה לפחד לשים על העין, אני יודעת שיש ממכם שתחלוק עליי וסבבה, מקבלת את זה, אבל אני אישית מוכנה להתנסות בזה עליי. אפשר לראות שהפיגמנט הוא פשוט מדהים, קניתי את זה שם מאחד השווקים, וכן, עכשיו אני אגיד לכם עוד משהו. כל הביקורות שראיתי על הפלטה הזאת ברשת היו ביקורות לא טובות. היו ביקורות שהצלליות יש להן פולאוט, שהפלטה לא פיגמנטית, ששום דבר לא קורה, אז אמרתי, אם כבר אני קונה, למה לא לקנות את החיקוי? ואז אם זה באמת לא יעבוד, אז שאני לא ארגיש כל כך בסה עם עצמי. אבל אני חייבת לציין לטובה שממש ממש אהבתי את הפיגמנט של הפלטה הזאת. פיגמנט ממש ממש טוב, אפשר לראות כאן. אני אעשה לכם כמה סוואצ'ים. ממש ממש אחלה של צלליות, אפשר לראות את זה גם על האף שלי כמובן. ואני ממש לא מצטערת שבזבזתי עליה את הכסף, אז ככה אני חושבת שיצאתי די מורווחת. אז עוד צללית של אסנס, שהאמת שקניתי אותה בארץ בסופר פארם ורציתי לנסות, היא צללית מטלית כמו צללית סטילה כזאת, רק שהיא לא ממש משתווה לפיגמנט של סטילה, היא כן צללית יפה, אבל הנצנצים שלה די מתפזרים לכל מקום, והאמת שפחות, במיוחד אחרי שתכף תראו בסרטון ששמתי עוד צללית מעל, אז פשוט כבר כיסיתי אותה לגמרי, כי הצללית הבאה, כאילו זאת שאתם רואים פה, היא פשוט... וואו, הדבר הכי טוב שקרה לי עד היום, אני מודה. ואני כמובן מדברת על הצללית הזו של טארט, רציתי מאוד מאוד להזמין אותה באינטרנט, ולא הגעתי למצב שיש משלוח חינם וזה פחות משתלם, אז קניתי אותה בספורה בבנקוק. היא נקראת Park Ave Princess, והיא הדבר... אין, כאילו, אתם יכולים לראות את זה, אני לא צריכה לדבר אפילו. הצללית הכי מושלמת. בעולם. היא מאוד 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 פיגמנטית, אפשר לראות אותה כאן ואני כמובן אעשה לכם סוואץ', היא בגוון ברונזה והיא וואו, היא וואו, תראו את איזה זוהרת היא. אני עדיין לא יצא לי לראות צללית כזאת, באמת. יש לה גימור ממש רטוב, וואו, פשוט מדהימה, ומה גם שהיא מתקבעת מאוד מאוד מהר, בסרטון הנחתי אותה עם האצבע וכבר לא היה מה לטשטש ומה לסדר, היא פשוט מדהימה, באמת. אם יש משהו שאני יכולה להמליץ עליו מטארט, אז לגמרי זה. המוצר הבא שהשתמשתי בו וקיבלתי אותו מגילתי ברגע שחזרתי מתאילנד, זה המוצר הזה של יאנה פרוויז. מי שלא יודע, יאנה הוציאה לנו איילנר קרם. יש כאן איילנר שחור ואיילנר בהיר לקו המים. אני רוצה להגיד לכם, כמו שאתם רואים, השתמשתי בו מלא. הוא עזר לי בפורים ברמות מטורפות, באמת. זה היה בסיס לכל דבר שחור שרציתי. זה עשה את זה בצורה מדהימה, היום עשיתי איתו אייליינר ושמתי את הבהיר בקו המים. הבהיר קצת פחות עמיד עליי, אבל השחור הזה פשוט מושלם, הוא לא זז מהעין, מאוד מאוד קל לעבוד איתו כי זה פורמולת קרם ולא ג'ל, זה לא מתייבש, אז זה מתייבש ברגע שזה על האפף, אז כאילו אין מה לדאוג, זה לא מלכלך את האפף או משהו. אני מתה על המוצר הזה, אולי הייתי צריכה לשים טיפונת יותר בקו המים כדי שזה יחזיק, אבל אני באמת באמת ממליצה לכם, זה נמכר באתר גילתי ובאתר של יאנה. לסיום עם העיניים השתמשתי בריסים האלה של חברת Allure, אני המלצתי לכם בפעם האחרונה שעשיתי סרטון מומלצים ומאכזבים על ריסים כאלה ששלחו לי לסקירה, הפעם אני קניתי את זה מאתר הפולני כי גיליתי שמוכרים את זה שם, שלי במספר 150 והיום הם על העיניים שלי, הם קצת פחות דרמטיים מהריסים הקודמים שהמלצתי עליהם, אני חושבת שאני אוהבת קצת יותר את הדרמטיים, אני חייבת לציין, אבל לגמרי זה לוק יותר עדין ואפשר ללכת עם זה ביום יום, ומה גם שזה מגיע עם דבק קטן ונעזרתי בו הפעם כדי להדביק וזה היה עבודה ממש כלילה, אז
אני עדיין לא יודעת אם אני ממליצה, כי אני צריכה לראות באמת אם זה מחזיק מעמד, אבל אני בהחלט אדכן אתכם למטה בתיבת המידע. עוד בגזרת הריסים הגיעו אליי ריסים שהזמנתי מ-eBay, שרשום עליהם Mink 3D Hair, כמובן שזה מזויף. השתמשתי בהם, בגלל זה הם קצת ככה זזו מהמקום. ריסים פשוט מדהימים, יש להם נוכחות. מי שאוהב את ריסים עם נוכחות, זה אחלה של דבר, הם עלו לי משהו כמו 8 שקלים, הם כן כבדים על העיניים, אז זה רק באמת מי שאוהבת. אני אגיד לכם את האמת, אני לא רואה את עצמי הולכת איתם מעבר לפורים או לצלם סרטון, אבל הם ממש יפים, ממש. כשסיימתי את העיניים נזכרתי שלא שמתי בזווית הפנימית איזושהי צללית ככה מבהירה, והלכתי על השימר הזה של Wet n Wild, שקניתי אותו גם בסופר פארם של תאילנד, וכן, אני כל כך שמחה שהם החזיקו את המותגים האלה, כי נורא נורא רציתי להזמין אותם, לא היו במלאי, טוב שמצאתי, אני ממש ממש אוהבת את המוצר הזה. ואני עוברת לקומבו שעל השפתיים שלי, אז ככה, האמת שהייתי בדיוטי פרי וחיפשתי במק איזשהו עיפרון שפתיים, כי אני מאוד מאוד אוהבת את העיפרון שלהם, גווירל, אתם יודעים, אני תמיד משתמשת בו, אבל הוא עומד להיגמר. לא רציתי את אותו אחד, רציתי משהו ניודי, אבל לא מצאתי כל כך בדיוטי פרי, וכשהגענו לבנקוק מצאתי את סטריפ דאון של מק, שרציתי לנסות כבר מלא מלא זמן. הוא קצת יותר חום, קצת פחות ניודי כמו שרציתי, אבל לא נורא, יכול להיות שאני אקנה עוד אחד, כי אין לי מספיק עפרונות. למען האמת, הפורמולה שלו קצת התגרגרה על השפתיים שלי, וזה בדרך כלל לא קורה לי עם שפתונים של מק, עם עפרונות של מק, אז אני נראה לי אתן לו איזה חידוד, אולי זה יעזור לו, כי אני מכירה את העפרונות של מק, והם לא מתגרגרים, הם העפרונות הכי הכי טובים שיש בשוק, אז כן. וקיבלתי מגילתי בנוסף גם שפתון של אופרה בגוון חדש, קוראים לו Unzipped, והוא בגוון קצת סגלגל. עכשיו, עשיתי לוק שהוא קצת על הגוונים הבהירים, ולמען האמת אני לא כל זה רציתי שפתון סגול, אבל אמרתי שאני אנסה אותו בשביל הסרטון. אחלה פורמולה, זה השפתונים של אופרה, כולנו אוהבות ומכירות. ולמרות שאני לא ממליצה על זה, השתמשתי בסרטון בשפתון הזה של קיילי, שפתון חיקוי שקניתי ביחד עם הפלטה סאבקלצ'ר. הפלטה מהממת, כבר סיפרתי לכם, זה פחות, זה פשוט דביק. מה שכן, זה עשה לי את השפתון יותר ניודי, אז זה עשה לי את העבודה. אבל לא ממליצה לקנות חיקויים של קיילי, לא, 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 פשוט לא. המוצר האחרון שהשתמשתי בו זה המוצר הזה של מק, קניתי את הפריימר שמן שלהם, את זה קניתי בדיוטי פרי לפי דעתי, ולמען האמת אני אגיד לכם, קניתי את זה בשביל הלקוחות שלי שאני מאפרת, לכל מי שיש לה אור יבש זה אחלה של פתרון, לי אישית יש אור שמן, אבל באמת כדי להראות לכם את השימוש שאני עושה איתו בסרטון, טפטפתי אותו על הספוגית והנחתי על אזורי הירק, וזה באמת גורם להם קצת יותר לבלוט. ולמען האמת הראיתי לכם כמעט את כל המוצרים מלבד המוצר הזה שמצאתי אותו בתאילנד בכ-10 שקלים, בארץ זה נמכר בהרבה הרבה יותר, זה צבעי פול מון למי שלא יודעת, מסיבות פול מון, כל הצבעים הזוהרים, אז יש כאן 1, 2, 3, 4, 5 ב-10 שקלים, ככה זה עולה, כן. רק בארץ כל הזמן תוקים לנו מחירים כאלה, אבל לא משנה, זה כבר בסרטון אחר. בכל אופן, אז עדיין לא יצא לי להתנסות בזה, אני בטח אתנסה בזה כבר בפורים הבא, או אם יזמינו אותי לאפר באיזשהו מקום, אז כן. זה היה כל הפעם. אני מקווה מאוד שנהנתם מהסרטון הזה ואהבתם את איך שהוא התנהל, ככה עם הסרטון הדגמה הקטן בצד. אל תשכחו בבקשה לרשום לי בתגובות מה חשבתם על זה, ואם אהבתם את הסרטון הזה אל תשכחו בבקשה לפרגן לו בלייק ולהירשם לערוץ שלי או בתמונה שמופיעה לידי או בכפתור האדום שנמצא למטה ונקרא סאבסקרייב או יירשם כמנוי. עוד 30 מנויים, אנחנו מגיעים ל-1000 רשומים וזה כל מה שרציתי בחיי, אז תעשו את זה בשבילי. אני אשתדל ממש ממש לחזור לקצב עם הסרטונים, אבל אני מקווה שאתם מבינות שאני באמצע לימודים. יעלה סרטון לפחות פעם בשבוע, את זה אני יכולה להבטיח, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי!